מה צריך להיות אורך אופטימלי של סרטון ביוטיוב או באינטרנט בכלל? שלום, שמי אלי כהן, מנכ"ל פאי מולטימדיה, פרסום באינטרנט. ובכן, התשובה היא פשוטה. גולשים ועסקים רבים מעלים אלפי סרטונים ליוטיוב בכל יום. ואני לא צוחק כשאני אומר אלפי סרטונים. למזלנו הרב, יוטיוב מגביל את אורך הסרטונים ל-10 דקות בלבד. וטוב שכך, כי אחרת היינו צריכים לצפות בסרטונים ארוכים, ארוכים ומשעממים. גם כך, האינטרנט מלא בסרטונים קצרים ומשעממים. סבלנות ממוצעת של גולש חסר סבלנות היא 3 דקות. יוטיוב נותן סטטיסטיקה מדויקת ותוכלו לראות את זה בערוץ שלכם, אם יש לכם, כמה זמן גולש צופה בכל סרטון שלכם וערוץ יוטיוב. הממוצע הוא 3 דקות ולפעמים זה המקסימום. ולכן עליכם להעביר את המסר שלכם בתוך פרק זמן זה ועדיף אפילו לקצר יותר. לפני שאתם מעלים סרטון, כתבו את המסר שלכם, את המסר העיקרי אותו אתם רוצים להעביר. תכננו את הסרטון, קצרו את הטקסט, נפו אותו, ורק אז צלמו והקליטו. סרטון טוב יכול להעביר מסר בדקה עד דקה וחצי, וזה בהחלט מספיק. והקפידו בכל סרטון להעביר מסר אחד בלבד. כך לא תבלבלו את הגולש והוא יזכור מה הוא צפה ומה המסר שהעברתם לו. מה עוד צריך לעשות כדי להפוך סרטון לסרטון טוב? על כך בסרטונים הבאים. הרשמו עכשיו לערוץ, לחצו על לחצן סאבסקרייב כאן מעל הסרטון אם אתם ביוטיוב, או מלאו את הטופס כאן באתר ורשמו לחדשון פרסום באינטרנט של פאי מולטימדיה. אני אלי, אני מודה לכם על כך שצפיתם והקדשתם מזמנכם, ושיהיה לכם שיווק מוצלח.